מה שלך? יש נר. אוקיי. לי יש עציץ. יאללה, תשמע. אוקיי, תעשה כזה עם הציפורניים על הנר. It was at this moment that he knew. He fucked up. כן, תשאל אותי. תעלה את זה למעלה ותפיל את זה קצת. שמע, אני לא רוצה לשבור כאן כלום. الله أكبر זה בזכוכית? העציץ? זה עציץ, יש בזה כן, זה חסר. יכול כאילו, אז תעשה, תדפוק על זה. כאילו, על השולחן, נכון? לא, תדפוק על הנר. מה על הנר? על העציץ. על תשובה, העציץ. יאללה. טוב, תזרוק את הנר כזה על השולחן. עוד פעם. כזה בלי זה נר להתחיל, עבה. פשוט לעזוב. זה נר עבה. טוב? תשאל אותי. אז תזיז את זה מצד לצד. מה זאת אומרת? זה עציץ. על השולחן? על השולחן, כן. או, שיט, שנייה. וואו, זה נשמע, אבל מה שעושה מקודם מוזר, יאללה. טוב, קח את הנר ו... אני לא יודע מה לשאול, תהיה שנייה? כן, תעשיץ אותו גם מצד לצד. הוא לא עושה כזה רעשי, זה הרבה. טוב, נראה לי סיימנו, אני אומר זה לא נר. אני אומר, זה לא עציץ. גם מוכן שעה, לא שעה, מאיפה הבאת את זה? מהחדר. זה של סבתא, לא? כן. טוב, אני הבאתי אבן כזאת. כן, טוב, אז זהו. רוצה להחליט לכם? יאללה, בוא. יאה!